אתם אוהבים אורות, אה? גם אני, עם צ'יפס. ראיתם את השמחת חיים, חסרת סיבה? בואו נדבר על זה קצת. היחידות במדינה הזאת, אתה יודע, שבאמת שמחות זה המורות. כל דבר קטן משמח, מורה. טיול שנתי, שיר טוב של ביאליק, הניצחון על היוונים, יוגופלסטיקה. ההתאבדות במצדה זה צ'ופרים של מורים, כן? אבל אם אתם מקרה לא מורה, אתה בצרה, כן? בוא נדבר על זה פתוח. בארץ הזאת אנחנו יודעים לעשות הכל. יודעים לעשות קדם אירוויזיון, אחרי אירוויזיון, יודעים להתלכד, לעשות על האש. יודעים לזכור, אנחנו יודעים לשכוח. דבר אחד אנחנו לא יודעים. אנחנו יודעים לשמוח. היינו חולים כשלמדו את זה. ואין מה לעשות, אנחנו ארץ מלנכולית, 100%. מדינה מינורית, מדינה...